ואנחנו לבאר שבע, עשרות סטודנטים ופעילים חברתיים הפגינו הערב סמוך לאוניברסיטת בן גוריון נגד החלטת האוניברסיטה להעניק פטור מהבחינות הפסיכומטריות אך ורק לסטודנטים ערבים המתקבלים ללימודים במוסד. המפגינים דורשים להכיל את ההקלות על אוכלוסיות מוחלשות נוספות, בהם עולים חדשים ותושבי עיירות הפיתוח בדרום. שלום לדרור הגדעוני. שלום אמיר. דרורה, תושבת באר שבע, פעילה חברתית, גם בוגרת אוניברסיטת בן גוריון. מה מביא אותך להפגנה הזאת הערב? מה שמביא אותי להפגנה הזאת, זאת באמת עבודה של למעלה מ-20 שנה בתחום החברתי, פה בעיקר בבאר שבע, שבה אנחנו ניסינו לעזור לחבר'ה צעירים, תושבי באר שבע והדרום, לרכוש השכלה גבוהה באוניברסיטת בן גוריון, אבל לא הצלחנו, ברוב המקרים לא הצלחנו, מכיוון שהם לא עמדו בתנאי הקבלה. כן. ותמיד אמרו שהפסיכומטרי הוא בעצם כלי הניבוי הטוב ביותר, כמובן יחד עם תעודת הבגרות, להצלחת הסטודנטים בלימודים. אז הנה עכשיו באה האוניברסיטה ולוקחת את אותו כלי ניבוי ואומרת, אנחנו מוותרים עליו במקרה של האוכלוסייה הערבית, במקרה של האוכלוסייה הבדואית במקרה הזה. נכון, אז קודם כל חשוב שנדגיש, אנחנו שמחים שהחברה הבדואית, החברה הערבית, תוכל להיכנס ולרכוש השכלה גבוהה, זה חשוב מאוד, זו מטרה לאומית. כן. יחד עם זאת, אנחנו מוסיפים שאי אפשר לעשות איפה ואיפה, אי אפשר לעשות הפרדות ואפליה, וצריך אם ככה לאפשר גם לאנשים, לחבר'ה אחרים, צעירים בעיקר, בני השכונות, בני העיר, תושבי הדרום, להיכנס ולרכוש השכלה גבוהה, כי כולנו יודעים, וזה לא סוד, שההשכלה הגבוהה זאת הדרך הטובה ביותר והיעילה ביותר ברור. לצעירים להתקדם בחיים. אוקיי. זאת הדרך ליצור באמת מוביליות חברתית אמיתית. ואם פרופסור קרמי החליטה שאפשר ללמוד בבן גוריון ללא הפסיכומטרי, אז שתאפשר לכולם. טוב, אני מניח שאת הטיעונים האלה ניסיתם להשמיע בפני האוניברסיטה, ומה אתם שומעים, איך נעניתם בתגובה? האמת היא שנאמר לנו שהיא לא מבינה על מה השערה ולמה אנחנו עומדים פה ומפגינים. אני אישית לא שוחחתי עם פרופסור קרמי, אין לי גם קשר איתה, אני אשמח לשוחח איתה. כן. אני בוגרת בן גוריון, תואר ראשון ותואר שני, ואני רוצה ומקווה שעוד אנשים צעירים וגם מבוגרים יותר, חד הוריות, חיילים וחיילות משוחררים, אנשים שרוצים לצאת מתוך מעגל העוני ורוצים להתקדם, יוכלו ללמוד באוניברסיטת בן גוריון. אף אחד לא אומר להכניס את כולם. אפשר למצוא דרכים אחרות כדי לדעת מי יכול לעמוד בסף הזה של לימודים. אפשר okay. ליצור מכינות יהודיות, מכינות מיוחדות לאנשים, וזה היה בעבר. צריך לאפשר לכל מי שרוצה ומבקש ברור. ומוכיח את עצמו לרכוש השכלה גבוהה okay. איכותית. דרורה, מה השלב הבא במחאה שלכם במידה והאוניברסיטה תעמוד על דעתה או לא תשנה את דעתה ליתר דיוק? אנחנו מבקשים לתאם פגישה עם פרופסור קרמי כן. שתקבל אותנו. הכנו דף עמדה שבו אנחנו כותבים מה אנחנו מבקשים ודורשים. אוקיי. הגיע הזמן ששערי האקדמיה בעיר באר שבע, שהיא עיר נהדרת ויש לנו ראש עיר נהדר, כן. הגיע הזמן כן שגם כן המקום אוקיי. הזה ייפתח. תודה רבה, תודה לך. והנה התגובה של אוניברסיטת בן גוריון. הם אומרים שהאוניברסיטה הייתה הראשונה בארץ לפתוח את מסלול נתיב לאקדמיה, שמאפשר קבלה ללימודים ללא פסיכומטרי עבור כל מועמד. עמד באשר הוא, וזאת בהתאם להישגיו בתום המסלול כפי שקיים שנים רבות, כחלק מהקלטת ממשלה והנחיות המועצה להשכלה גבוהה לקידום שילוב הבדואים בהשכלה הגבוהה. יש להשוות את ההזדמנות שמוענקת למועמדים ערבים לזו של הסטודנטים שאינם ערבים. המועמדים מהמגזר הבדואי נדרשים להשתתף בתוכניות תגבור והכנה ללימודים וכן ליווי במהלך הלימודים על מנת למנוע נשירה, וזאת כפי שמוצע לכלל הסטודנטים, כך תגובת אוניברסיטת בן גוריון.